היי, אני חופית אורנשטיין, יועצת ומדריכת הורים ומורים ממכון אדלר. הסרטון של היום עוסק בחיים שלנו כבני אדם, מעבר להיותנו מורים, על שעל תפקידנו בכל מעגלי החיים, מעגל המשפחה, מעגל העבודה ובזוגיות. נדבר על התמודדות עם מציאות לא רצויה, על פי מודל ארבע האפשרויות של תלמה בר בהקדמה לספרה "לגעת בחיים", מספרת תלמה סיפור מגיל שש. זיכרון, כשהייתה עם אביה בים, וברגע אחד מצאה את עצמה שוחה אל הים הגדול. תלמה בר-אב מספרת שניסתה לשוב לחוף ללא הועיל, מפני שנתקלה בזרמים חזקים. לאחר זמן קצר התעייפה והחלה תובעת. אביה, שהיה שחיין מעולה, הציל אותה ברגע האחרון, והשיב אותה לחוף מבטחים. יום לאחר מכן לימד אותה אביה את אומנות השחייה בשעת סערה. צופי על המים, ילדה. כך הוא אמר לה, עד שיבוא הגל המתאים שיסחוף אותך אל החוף. לעולם אל תילחמי בים. הים אינו מתעייף ואינו מותש. הניסיון להילחם בים הוא שמתיש ומעייף את האדם. בסיפור הזה הים למעשה הוא מטאפורה לים החיים. הוא לא צפוי, לא ודאי, מלא בזרמים, הוא חזק יותר מכולנו, וכמו שראינו בתקופה האחרונה, הוא גם יכול להפתיע אותנו ולטלטל את הספינה שלנו. התקופה האחרונה למעשה הפכה את כולנו לשחיינים לא מנוסים ומאלצת אותנו להמציא את עצמנו מחדש, להסתגל, להתחבר למשאבים פנימיים שעוזרים לנו להתקדם וללמוד סגנונות שחייה חדשים. המצב הזה יכול לבלבל, להכעיס, ליצור תחושה של חוסר ודאות ולהפעיל את המוח ההישרדותי שלנו שמסמן לנו סכנה ודאית. למעשה, גם לפני תקופת הקורונה נתקענו כמעט יום-יום במציאות בלתי רצויה. ילד שלא משתף איתנו פעולה בכיתה, שיעור שלא יצא כפי שתכננו, אנשי צוות שלא הסכימו איתנו, תפקוד רגיל בכיתה למרות שקרה משהו קשה בבית, ועוד אירועים שונים. כשנדבר על ארבע אפשרויות, לא נדבר על אפשרות אחת נכונה, אלא נדבר על האפשרויות במושגים של רווחים ומחירים. נדבר על עקרונות של יעילות והיגיון, ונוכל להיעזר בהם גם בחיי היום-יום, וגם בזמן של משברים גדולים. העקרונות הם אופציות להתמודדות, מתוכן נוכל לבחור דרכי פעולה. כשאדבר על האפשרויות השונות, אני מניחה שכל אחד מכם ימצא את עצמו בכל אחת מהאפשרויות. בזמנים מסוימים נבחר באפשרות אחת ובאחרים באחרת. ייתכן שנגלה שאנחנו מעדיפים אפשרות אחת על פני אחרת. אין אפשרות אחת שהיא נכונה ואחת שהיא פחות נכונה. המטרה היא להיות ערים למגוון ולבחור בזמן אמת את זו שהכי טובה לנו בכל רגע נתון. אני רוצה להקריא קטע מתוך הספר "לגעת בחיים" של תלמה בר זהו המוטו של אגודת האלכוהוליסטים האנונימיים: "אלוהים, תן בי אומץ לקבל את הבלתי ניתן לשינוי. תן בי כוח לשנות את הניתן לשינוי. ותבונה תן בי להבדיל בין אלה לאלה. זוהי לדעתי התחלה טובה, להבחין במה שיש בידיי לשנות לבין מה שאינו תלוי בי. על פי המודל של תלמה בר-הב, ארבע האפשרויות הן לשבור את הכלים או לנתק ולהתנתק, לא לעשות כלום ולקטר על זה, לשנות את המציאות, ללכת עם המציאות או לשחות עם הים. נתחיל עם האופציה הראשונה, לשבור את הכלים או לנתק ולהתנתק. לפעמים להתנתק זו יכולה להיות אופציה טובה. במצבים בהם מיצינו את האפשרויות ואנו מוצאים את עצמנו סובלים במציאות לא רצויה, למשל מקום עבודה או מערכת יחסים לא בריאה. כשאנחנו מתנתקים אנחנו מרוויחים את האפשרות להפסיק את חוויית הסבל הסובייקטיבית שלנו. ישנם אנשים שמספרים שאחרי שהתנתקו פתאום התחילו לנשום ויכלו לחשוב על המציאות החדשה בה אין גורמים לסבל. במצבים בהם אנחנו בוחרים באפשרות הזו, אנו מרגישים אקטיביים ושהחזרנו את ניהול חיינו לעצמנו. המחירים של ההתנתקות הם שמרגע שמתנתקים, נכנסים לאזור של חוסר ודאות, ויתרנו על הביטחון שבמסגרת הקיימת, על המוכר והידוע. ייתכן שנתאכזב מההתנתקות, כי נתבדה ונגלה שהמציאות החדשה שונה ממה שדמיינו, ולכן מציבה אתגרים חדשים. כשבוחרים להתנתק, חווים קשת מעניינת של רגשות. מצד אחד אפשר לחוש שלווה והשלמה, ואולי אפילו אופטימיות. עם זאת, הפעולה עלולה להיות מלווה בעצב, כי אנחנו מתנתקים גם מחלקים שאהבנו. חשוב לתת מקום לכל קשת הרגשות, ולהיות ערים למה שקורה בתוכנו. כשאנחנו בוחרים להתנתק, כדאי לשים לב שאיננו לוקחים איתנו את הדפוסים שלעיתים יצרו את הקושי בחיינו. האופציה השנייה היא לא לעשות כלום ולקטר. זו אופציה שמוכרת לכולנו. רבים מכם בטח יזהו עם התסריט הבא. אני נכנסת הביתה לאחר יום שלם בו לימדתי. בסלון יושבים להם הילדים, צופים בטלוויזיה או משחקים במסכים. הנעליים זרוקות בסלון, הילקוטים מונחים בכניסה לבית, ואז מתחיל נאום התלונות הגדול. למה אני חייבת כל פעם להיכנס ולראות את הנעליים שלכם? ותוך כדי אני מרימה את הנעליים. למה רק אני שוטפת את הכלים? למה אף אחד לא שואל אותי אם אני רעבה? מה, אני משרתת של מישהו? ובכל יום אותה אפיזודה שאינה משתנה. הילדים נעשים חסינים לתלונות, והמציאות רק לעיתים רחוקות משתנה. כמובן שאני מרוויחה את הצדק שלי. הדפוס מאפשר לי להרגיש שרק אני יודעת איך הדברים צריכים להיעשות. ובערך בכך מסתכמים הרווחים של האפשרות הזו. המחירים הם שאני מרגישה שחוקה. אני מתאכזבת כל פעם מחדש. אני מפרשת את האירועים החוזרים כאטימות של הסביבה. וכפי שלאוצה אומר, כשלא מתלוננים, רואים את המהות ולא את הפגמים. ובכן, כשאני מתלוננת, אני רואה כל הזמן לנגד עיניי מה לא בסדר. מה שמגדיל את הלא בסדר ומעצים אותו. אני ארגיש פסימיות וייאוש, שחיקה מתמדת, אראה שוב ושוב את השלילי, אעיף את הסביבה שלי, ארגיש בעצמי עייפות מתמדת, וארגיש שאני קורבן של הנסיבות. אופציה זו אומנם הכי נפוצה, ויכולה אפילו להיות דרך חיים, עד שהקולות הופכים להיות קולות פנימיים, ונקודת המבט נשארת כל הזמן בלא בסדר, ומפספסת את מה שיש. יש באופציה הזו משאלה סמויה. ובה יתאפשר לי לשמר את הציפייה שלי, את תפיסת העולם שלי, והסביבה תתאים את עצמה אליי. האופציה השלישית היא לשנות את המציאות. האם אנחנו תמיד צריכים לקבל את המציאות כפי שהיא? הרי אם נתבונן בספרי ההיסטוריה, רק מי שלא קיבל את המציאות יצר יש מאין. אמצעי דברים שלא היו קיימים. כל מדען, רופא או ממציא שסירב להיכנע למציאות, הצליח לשנות את חייו. ולהשפיע על חייהם של אנשים רבים. ישנם מצבים שאי אפשר לשנות אותם, כמו אובדן. לעומת זאת, ישנם מצבים שאפשר לשנות אותם בהחלט, כמו דרכי מרפא לא שגרתיות ממחלות. חשוב לשים לב תמיד מהי המטרה כשאני רוצה לשנות את המציאות. ועליי לדעת שכשאני שואפת לשלוט, וזוהי מטרתי, המחירים עלולים להיות גבוהים מדי. בהורות למשל, כשאני מנסה לשנות את ילדיי, או בהוראה, כשאני מנסה להכניס כללי התנהגות חדשים לכיתה, אני עלולה ליצור מערכת יחסים של שליטה ולהשיג דווקא את התוצאה ההפוכה. בגישה האדלריאנית אנחנו מפנים את תהליך השינוי פנימה. וכשאנחנו משתנים, בהכרח המציאות החיצונית שלנו משתנה והרווחים רבים יותר. הרווחים של אופציה זו היא שלעיתים אנחנו נשיג את המטרה, נשנה את המצב, נרגיש שאנחנו שולטים במצב, או לפחות נרגיש שעשינו הכל כדי לפתור את הבעיה. המחירים עלולים להיות ביחסים שלנו, ובמתן תחושה שהצד השני חווה נחיתות וחוסר ערך אל מול הצורך של בעל השליטה. הרגשות שילוו אותנו הם החלטיות, נחישות, כעס ואכזבה במקרה שלא נצליח. ואם זה הדפוס שלנו, נרגיש פעמים רבות חוסר אונים כשהמציאות לא מותאמת לציבויות שלנו. האופציה הרביעית והאחרונה היא לשחות עם הים או ללכת עם המציאות. זו האלטרנטיבה הקשה ביותר. עם זאת, זו הדרך המצמיחה ביותר. הנחת היסוד של אלטרנטיבה זו היא שאין לנו באמת שליטה על המציאות החיצונית שלנו, אבל יש לנו המון השפעה עליה. מה שישנה הוא נקודת המבט שלנו, ומה נעשה עם המצב הקיים. הדרך להתמודד עם אופציה זו, היא קודם כל לראות מה חיובי במציאות הלא רצויה. כמו למשל בתקופה הנוכחית, נשאול את עצמנו מה התקופה הזו מאפשרת לנו. אני חושבת על כך שרבים מכם יכולים להעיד שפתאום היה לכם זמן להכיר יותר טוב את הילדים, להיות יותר נינוחים בבית, כי לא היה את הלחץ של היציאה לבית הספר. הקשרים המשפחתיים התחזקו בזכות מציאות לא רצויה זו. בנוסף, הזמן קיבל משמעות אחרת, ופתאום כולם התחילו לשים לב איפה הם משקיעים את המשאבים שלהם. גם הכרת תודה היא דרך נהדרת להדגיש את החיובי באנשים ובמציאות, ותמיד יש לנו על מה להכיר ולהוקיר תודה. הדבר האחרון הוא שבאופציה זו אני לא אומרת מה אחרים צריכים לעשות, אלא מדברת בגוף ראשון, מציגה את הגבולות של עצמי. אם למשל התלמיד שלי מדבר אליי לא יפה, אני לא אגיד לו איך עליו לדבר, אלא אגיד איך אני נוהגת כשמדברים אליי לא יפה. התלמיד יעשה את החשבון שלו אם כדאי לו לדבר אליי או לא. הגמישות המחשבתית תאפשר לי להיות פתוחה יותר למציאות ולקבל אנשים כפי שהם. אפשר יהיה להפיק משהו חיובי מכל מצב וכל משבר. להיות יצירתיים וליצור מערכות יחסים המבוססות על כבוד הדדי. פעמים רבות נגלה יכולות חדשות ואפשרויות חדשות שלא ידענו על קיומן ללא המצב החדש. המחיר הוא ויתור על השאיפה שדברים יהיו כפי שאנחנו רוצים שיהיו. נצטרך להפסיק להתלונן ולהיות אקטיביים יותר. הרגשות לרוב יהיו אופטימיות, אמונה, פתיחות, קרבה, שמחה, שלווה והנאה. כדאי, לא? לסיכום. תקופת הקורונה מאתגרת אותנו בכל סגנונות ההתמודדות ובכל מעגלי החיים. אני רוצה להזמין אתכם להתבונן במגוון האפשרויות שהצגתי, למצוא את עצמכם בכל אחת מהן, להתעמק במשמעויות ולבחור. אני רוצה להודות לכם, צוותי ההוראה, על ההקשבה, ההתמודדות, המחויבות ועל המאמץ שמושקע לידכם ביצירת מציאות חדשה במצב של חוסר ודאות.